שלום לכולם, אנחנו מעלים את הסרטון הזה כיוון שאנחנו מזהים שיש עדיין זוגות צעירים ומשפחות שנכנסות למעגל המפסידים. ייתכן שהזוגות הצעירים האלו לא קיבלו את כל האינפורמציה כאשר הם באו לקבל את ההחלטה. אולי הם לא מודעים לכך ששיווי משקל היום בשוק הנדלן הוא שיווי משקל לזמן קצר, ובטווח הארוך המחירים צפויים לרדת בלפחות 23% עד 39%. ייתכן שאם הזוגות הצעירים והמשפחות יקבלו את האינפורמציה, הם יקבלו החלטה נכונה יותר מבחינתם. אם הייתם מזהים מצב שבו חבר או מכר שלכם הולך להפסיד מאות אלפי שקלים, האם הייתם עומדים מן הצד? אנחנו חושבים שזה הזמן שלנו לשתף, זה הזמן שלנו להעביר את המסר. המטרה היא שכולם, בלי יוצא מן הכלל, כולם יקבלו את המסר. וכולם יוכלו לקבל החלטות בשוק הנדלן כאשר כל האינפורמציה עומדת לרשותם. אנחנו רוצים להראות לכם פה מספר עסקאות שבוצעו בשבועיים האחרונים, ומה ההפסדים הצפויים למי שרכש את הדירות האלה. למשל, דירה בחולון נמכרה בראשון לשישי ברחוב מעלות 24, דירת שלושה חדרים, 1,440,000. ההפסד הצפוי לרוכשים הוא לפחות 330,000 שקל, וזה יכול להגיע ל-560,000 שקל ויותר. אשקלון, מגדלי קריית האקדמיה, דירת ארבעה חדרים, נרכשה ב1,500,000. ההפסד הצפוי הוא לפחות 345,000 שקל, וזה יכול להגיע ל-585,000 שקל ויותר. באר שבע, גדעון האוזנר 40, דירת ארבעה חדרים, נמכרה ב1,430,000. ההפסד הצפוי לרוכשים הוא לפחות 328,000, וזה יכול להגיע ל-550,000 שקל ואף יותר מכך. אנחנו נמצאים כאן לרשותכם. אם אתם מכירים זוג צעיר או משפחה שהולכת לבצע רכישה, אנא הפנו אותה אלינו לאתר. אנחנו נסייע לה לבצע את התחשיב של מה ההפסד הצפוי, וכך המשפחה הזאת תוכל לקבל החלטה מושכלת כאשר היא באה לקבל את ההחלטה לרכישת הדירה. אנא שתפו, העבירו את המסר לכולם. אנחנו נמצאים כרגע בשוק הנדלן בשעת כושר. אנחנו מזהים כבר התחלה של מגמה, אבל השוק הזה צריך עוד דחיפה. והדחיפה הזאת תבוא מאיתנו, מציבור הרוכשים. אם ציבור הרוכשים ייכנס להמתנה לא ארוכה, של מספר חודשים, ולמעשה לא תתבצע אפילו עסקה אחת של רכישה בחודשים הקרובים, המחירים ירדו מהר מאוד, הרבה יותר מהר מה שהיינו חושבים. אנא העבירו והפיצו את המסר ועזרו לחברים שלכם ולמכרים שלכם להימנע מהפסדים מיותרים. תודה.